סגולה מהבעל שם טוב למי שצריך נס להינצל מן הסכנה, בפרט בתקופה שלנו. אם חלילה מישהו נמצא בסכנה, שיעשה את הסגולה הזו וינצל. וכך אמר הבעל שם טוב, אם אדם בא לסכנה וצריך לנס, אז הייתם חי גדולים בשביל נרות לבית הכנסת. יתרום סכום כסף של חי שקלים או 180 שקלים עבור הוצאות חשמל לתאורת בית הכנסת, ואומר בפה מלא את הנוסח הבא. אני מנדר אותן חי גדולים לנרות בשביל נשמת רבנו מאיר בעל הנס, אלעד אמיר ענני, אלעד אמיר ענני, אלעד אמיר ענני. ובכן, יהי רצון לפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, כשם ששמעת את תפילת דוד עבדך מאיר ועשית לו ניסים ונפלאות, כן תעשה עמדי ועם כל עמך ישראל הצריכים לניסים נסתרים ונגלים, אמן כן יהי רצון. ובכך יסור ממנו כל הצרה ויזכה לנס גדול מן השמיים.